המכשיר פלאפון שלי הלך, התקלקל, לקחתי אותו למעבדה של פלאפון כמובן, ואמרו לי, תשמע, צריך להכניס אותו למעבדה, וכו' וכו'. 24 שעות אחרי הם התקשרו אליי ואמרו לי, תשמע, צריך לצרוף את המכשיר מחדש. הנה, סיימתי צריבה של הקרנל לפני שסיימתי את הסיפור. בכל מקרה, הסיפור שם לקח 3 ימים, וזה נכנס למעבדה, וצרבו וכולי. בסופו של דבר גם ביקשו ממני להיפרד ממשהו כמו 750 שקל, זה היה בזמנו, שזה נראה מאוד מאוד מרשים ויפה וכולי, עד שלמעשה הבנתי שבעצם כל הקשקוש וכל התהליך הוא קצר, הוא פתיר, ולא צריך בשבילו לא 3 ימים ולא שום דבר רציני. אתם יודעים מה, אני מקווה שעד סוף ההרצאה אני גם אצרוב לא רק את הקרנל, אלא את כל, את כל המערכת. root fs, מינוס r, מינוס d, וניקח נניח את ה-devil image. הנה, התהליך רץ. למעשה, אופן מוקו מאפשר לי, בזכות היותו אופן סורס, לעשות גם כאלה דברים, אבל לא רק כאלה דברים. אני יודע שהפרויקט עצמו קיבל, א', הוא קיבל יחסי ציבור טובים לאורך השנה האחרונה, ויש סיבה טובה לזה. ב', יש לו את הקשיים שלו, והוא כפרויקט אופן סורס, הוא פרויקט שמאוד מאוד מעניין בהיבטים האלה, כי הוא לא רק פרויקט תוכנה. אז למעשה היום ביקשו שאני אדבר עליו קצת, ולאו דווקא רק ברמות הטכניות, זאת אומרת, אני לא בהכרח הולך לצלול כאן. אני לא הולך לצלול כאן רק לדברים הטכניים, מדי פעם אני עושה, כמו שאתם רואים, כל מיני דברים קטנים, בקטנה מה שנקרא. אז מה זה בעצם אופן מוקו? על זה בעצם נדבר, על הפרויקט, על מה קיים בפרויקט, מה לא קיים בפרויקט, מה אפשר לעשות עם הפרויקט. בסך הכל, לדעתי האישית, הפרויקט הוא מאוד מעניין, וכמו שאתם רואים, באמת יש לו איזשהו סף כניסה מסוים שאני לא הייתי רגיל לראות אותם בפרויקטים של אופן סורס, מכיוון שבדרך כלל פרויקטים של אופן סורס הם פרויקטים מבוססי תוכנה, וכאן יש גם לרכוש, לבצע רכישה של החומרה. אז כמו שהתחלתי להגיד, קוראים לי דורון, אנחנו הולכים לדבר על אופן מוקו, קצת סקרינשוטים, קצת מה זה הייצור הזה וכולי. הפרויקט למעשה התחיל בינואר 2006, כשמוקו, אגב, זה קיצור של מובייל קומיוניקיישן, כמו שאתם רואים, אבל עיוותו קצת את המילה. כשהפרויקט בעצם יצא מחברה שנקראת FIC, במקביל, למעשה FIC בהתחלה שלטה בכל הפרויקט. כיום אופן מוקו היא חברה בפני עצמה שמתעסקת במכירה של החומרה. מעבר לזה שמייצרים שם סטאק של מערכת הפעלה ואפליקציות וכל מה ששייך לזה, מוכרים כמובן גם את החומרה, וכבר יש שני סוגים של חומרה שביצעו ומבצעים להם מכירה. בהמשך יהיו עוד סוגים כמובן. אנחנו נדבר בהמשך גם על החומרה, גם על רכיבי החומרה, גם מה מעניין בעצם באיך החומרה הזאת עובדת, והיא עובדת שונה לחלוטין מפלאפונים או מכשירים אחרים, אני לא בהכרח קורא לזה פלאפון, אבל ממכשירים אחרים שאתם רגילים אליהם. האופן מוקו עצמו הוא גם פרויקט, זאת אומרת, אם ניכנס ל-openmoco.com, אנחנו נגיע לאתר של החברה ונוכל לרכוש את המוצר שלהם, אבל אם ניכנס ל-openmoco.org, אנחנו מן הסתם נגיע לאתר הקהילתי, ששם יש המון המון, החל במידע, קלה בסורסים, דרך אפליקציות וכולי. זאת אומרת שמתנהלים כאן למעשה שני פרויקטים במקביל, כשמה שיפה זה שהפרויקטים לא בהכרח חופפים אחד לשני, אלא יותר משלימים אחד את השני, ואני אדבר גם, אם תרצו, על איך בעצם לשיטת אופן מוקו אפשר לעשות עסקים מעניינים בעולם של אופן סורס, בעיקר כשהוא בא לתקוף עולם קנייני. כיום אנחנו מדברים על שני גרסאות חומרה של המכשיר, הראשונה נקראה NEO 1973, היא הייתה, כמוצר היא הייתה מוצר מאוד מאוד נחמד, אבל בהחלט סביבת פיתוח, לא משהו שבהתחלה לפחות היה אפשר להשתמש בו ברמה היומיומית. בארץ יש ממש, אפשר לספור על חצי כף יד בערך את כמות האופן מוקו, את ה-NEO 1973. יש מכשיר אחד שנמצא כאן קבוע, יש אחד שהולך וחוזר, פשוט הבן אדם נוסע וחזור.
הגרסה הנוכחית נקראת נאו פרי ראנר, מסומנת כגרסת שם טכני GTA-02, כשכן חשוב למי שמתעניין או ירצה לרכוש, להקפיד לרכוש את הדגם שנקרא GTA-02E, ולמעשה יש איזשהו הבדל קטן, המוצר כמוצר חומרתי הוא, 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 הוא אותו דבר, למעשה יש הבדל בשבב GSM. בתדרים של העבודה שלו. פשוט מאוד, זה אגב לבקשת הקהילה העולמית, יש מדינות שבהן ה-GSM עובד בתדרים מסוג מסוים, יש מדינות אחרות שזה תדרים אחרים, וכתוצאה מזה נוצרו כאן למעשה שני מוצרים מקבילים. אז זה מתאים לאירופה וזה מתאים לישראל, זה תדר של 900 מגה הרץ. למעשה השבב GSM הוא שבב שעובד על שלוש מהירויות, 1800, 1900 זה קיים בשני השבבים, כשההבדל הוא שבאחד השבבים, ב-GTA הרגיל, זה מהירות 850, שזה מתאים לחלק ממדינות בארצות הברית, לא לכולם, והשבב השני זה 900 מגה הרץ שמתאים לאירופה וגם לחלק ממדינות בארצות הברית ובין השאר גם לישראל. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על ישראל אז אנחנו מדברים על ה-GTA-02E ברמה העקרונית. היוזם של הפרויקט, למעשה הוא היה אחראי פרויקטים ב-FIC. אתם יודעים מה, אני אתחיל את זה אחרת, הפרויקט הזה קצת מוזר, כל הפרויקט של OpenMoco, כי מצד אחד, FIC עדיין קיימים, הם עדיין חברה שלמעשה משקיעה בחברת OpenMoco, חברת OpenMoco הפכה להיות חברת בת שלהם, כשחלק מהאנשים של חברת FIC הועברו לתוך חברת OpenMoco, כשמתנהלות שני ליבות, הליבה המוכרת יותר נמצאת בארצות הברית ומורכבת מסטיב ומיכאל שילה, שהוא ישראלי לשעבר שגם ראו אותו ברשימת התפוצה של לינוקס אייל, וגם בעיקר אנשים מאזור ירושלים נתקלו בו, ירושלמי לשעבר. אז זה הצד היותר גלוי של הפרויקט. למעשה הליבה העסקית של הפרויקט עדיין נמצאת במזרח, בטיואן למעשה. כששם יושבים גם אחראים על השיווק וגם אולי אנשים שפשוט פחות מוכרים, אבל בסך הכל חבר'ה מאוד טובים מהבחינה הזאת. ההרצאה שלי אגב, אני לא רוצה שהיא תהיה יותר מדי ארוכה, אני באמת מנסה לצמצם אותה וכולי. מה שאנחנו רואים כרגע זה תמונות מסך של אחת מההפצות. יש ל-OpenMoco כיום התפתח מצב של חמישה הפצות, אם אני ככה מנסה מהראש לספור, חמישה הפצות לדעתי, שונות שאפשר לשים על המכשיר עצמו. כולם open source, כולם free software לחלוטין. מה שאנחנו רואים כרגע זה את הגרסה הרשמית או הראשונה בעצם שהייתה על המכשיר, שנקראת היום 2007.2, גרסה שמבוססת על GTK. כמו שאתם רואים, למרות שלפעמים אנשים שואלים אותי, תגיד, יש עברית, אין עברית, אז כמו שאתם רואים, יש עברית. יש אפילו אישור לימין וכולי. לפעמים, ואני יודע, לא יודע אם כולם יכולים לראות את זה, תסתכלו כאן, מישהו שלח לי SMS, אתם מגיעים, עברי סימן שאלה. איזשהו הצטרפו כאן כמה תווים, לא שהוא כתב משהו, אבל כנראה נכנסו שם כמה תווים נסתרים, אז אלה בעיות שבהחלט קורות לפעמים בעברית, אבל מצד שני, האנשי קשר שלי הם, כמו שאתם רואים, חלקם בעברית, חלקם באנגלית. היומן, זה המסך הגדול שכתוב בו אוגוסט פינגווין, יכול לעבוד עם עברית-אנגלית. אגב, זה ממש ה-Evolution, כך שלמעשה אם אני עובד אצלי בלפטופים או במחשב עם Evolution, ולמעשה רק מסנכן את ה-ICS של הקלנדר, אז סגרתי עניין. אז SCP רגיל לתוך המכשיר וסגרתי עניין. זאת אומרת, אני לא צריך כאן איזשהם כלי סינכרון שהיצרן נתן לי, לבד מהכלי צריבה שהפעלתי מקודם. זאת אומרת, כל הסיכרון או העברת המידע ביני לבין המכשיר היא העברת מידע דרך SSH ברמה העקרונית ודרך רשת. המטרה של הפרויקט בעיקרון היא לבנות ולייצר מכשיר שיבוא וישנה את השוק של הטרמינלים. אני כבר לא משתמש בעיקרון בדרך כלל במילה סלולר, למרות שביומיום אני משתמש בה, אבל שוב, זה הטלפונים או המכשירים שיש היום, זה לא הטלפונים הסלולריים הסטנדרטיים שהיו לנו לפני מספר שנים. למעשה הם יותר קרויים היום בעגה המקצועית טרמינלים, גם כי מדובר על מערכת הפעלה שהיא
חכמה יותר, היא עם הרבה יותר פיצ'רים, יש להם למכשירים האלה את המחלות שלהם, זאת אומרת זמני סוללה נמוכים יותר וכולי, כתוצאה מהפעלה אגב של הרבה רכיבי חומרה בפנים, אבל בסך הכל הפרויקט הזה כפרויקט הוא למעשה פרויקט מכונן, אם אני יכול לקרוא לזה ככה, א' כי הוא פולש לשוק שהוא קנייני, סגור לחלוטין, ואם אתם חושבים או אנשים כאן חושבים שמייקרוסופט היא מונופול דורסני, תנסו לחפש בשוק הזה מה קורה עם יצרנים כמו נוקיה ואחרים, אתם תבינו שהסגירות או המונופוליזם של מייקרוסופט זה לפעמים גן ילדים לעומת מה שקורה בשוק הסלולרי למיניהו, לסוגיו. כששם יש שיתוף פעולה הדוק, אגב, בין היצרנים, בין המפעילים הסלולריים, המפעילים רוצים למכור לכם מכשיר, אבל לא רוצים שתעברו למפעיל אחר, סוגרים את המכשירים, סוגרים אתכם מכל הכיוונים בעיקרון. ואני אחזור רגע לעזרה שהופיע באחת השקפים הראשונים. תראו, אני אישית לא הייתי חובב סלולר. זאת אומרת, רוב הזמן הוא היה זרוק לי בתיק, רוב הזמן אנשים היו משאירים הודעות, רוב הזמן לא התעסקתי איתו, לא אהבתי אותו, גם בגלל עניינים של קרינה וכולי, וככה אני. אבל מהשנייה ששמתי את היד על הנאו, העולם שלי באמת השתנה. זאת אומרת, פתאום הסלולר הפך להיות משהו שהוא טרסטד, שאני יכול לשחק איתו, שאני יכול ליהנות ממנו, שאני יכול גם לזרוק אותו בתיק אם אני רוצה, אבל בסך הכל היכולת שלי לגשת אליו היא מאוד מאוד השתנתה, לשנות אותו, להחליט מה יהיה, מה לא יהיה, לדעת מתי כן המכשיר מעביר מידע, מתי הוא לא מעביר מידע. זאת אומרת, אין לי כאן, מבחינתי זה היה איזשהו שדרוג מאוד רציני של החיים שלי, מהבחינה הזאת, ואני אישית לא מצטער ולו לרגע אחד, למרות ש... מי ששמע כמה המכשיר הספציפי הזה עלה לי, זה היה לא זול. בסך הכל המכשיר היום, כמו שהיה כתוב בהתחלה, הוא $400. לי יש דגם שלמעשה הוא מהפסי ייצור של הבדיקות, ששם העלות מכשירים מטורפת. בכל מקרה, שוק הסלולר הוא שוק מאוד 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 קנייני. יש כל מיני ניצוצות לכיוון של לינוקס ואופן סורס בשוק הזה. ואני בפירוש יכול לדבר על גוגל ומה שהם עושים עם האנדרואיד, ואני יכול לדבר על מוטורולה, שמוטורולה הפכו להיות גם כן אחד מהמובילים שמתעסקים בלינוקס בעולם של הטרמינלים והעולם הסלולרי. לדעתי השוק הזה הולך להשתנות מאוד מאוד מהר, גם כי הקהל היום הוא קהל שלא בהכרח רוצה להיות מוגבל, גם מכיוון שהמכשירים השתנו וזה כבר לא בהכרח צריך ידע מיוחד, לא בהכרח צריך כלים מיוחדים. זאת אומרת, אני מבחינתי כדי לטפל במכשיר הזה שהוא פתוח לחלוטין, כל מה שאני צריך זה כבל מיני USB ל-USB וסגרתי עניין, ולפטופ או כל מחשב אחר. יש לי כאן מה שנקרא צבד, ציוד בדיקה, שזה הדיבאג בורד, אבל אני לא מדבר על איזושהי הוצאה של הדיבאג בורד עולה, יעלה כשהוא יצא בערך $100, בגרסה הקודמת הוא עלה בערך $100. בעיקרון זה שונה, שוב, מהשוק הסולולר המסורתי, ששם אם הייתי רוצה לפתח או לייצר משהו, הייתי צריך לבנות מעבדה ששווה עשרות אלפי דולרים או מאות אלפי דולרים, ולא להשתמש ב2.5 חוטים ולהתחיל לפתח, לשנות, לעבוד עם הדבר הזה. מה שמיוחד, אני חושב, בין השאר בפרויקט, זה הבנייה של האקוסיסטם. ובשונה אולי מפרויקטים אחרים או מפעילות עסקית אחרת, א', חשוב שתהיה פעילות עסקית בכלל בעולם האופן סורס, זאת דעתי האישית, מהסיבה הפשוטה שברגע שאנשים עובדים בתחום הזה, המחויבות שלהם לתחום היא הרבה הרבה יותר גבוהה. אם ליאור עכשיו יושב באולם ליד ומדבר על דרופל, אם הוא לא היה מתפרנס מזה והוא היה מתייחס לזה כאל תחביב, מחר בבוקר הוא היה יכול להפסיק עם זה. ברגע שהוא מתפרנס מזה והוא צריך לשלם את השכר דירה שלו מהדבר הזה, המחויבות שלו להתעסק בזה היא הרבה יותר עמוקה. זאת אומרת שאני אישית מאוד מברך על פעילות עסקית, ואני חושב שככל שיהיו יותר אנשים שפעילים בתחום האופן סורס בכלל, ייצור טוב לכם, לי, לכולנו וגם למשתמשים. והאופן מוקו קצת מיוחד בעניין הזה, מכיוון שהם כפרויקט, הם באים ואומרים, תשמע, אנחנו מספקים פלטפורמה, היא ניתנת לשינוי, ניתנת להגדרה מחדש, אפשר לעשות את כל מה שרוצים, אתה יכול לבנות עסק שלם סביב הפלטפורמה הזאת. כשזה קצת דומה למה שלינוקס כמערכת הפעלה עושה, אגב, לא יודע כמה זמן דיברתי, אבל הצריבה הסתיימה. פשוט קלטתי כאן שהמכשיר שלי נכבה, תהליך הצריבה של כל המערכת הפעלה הסתיים, אני פשוט מפעיל אותו ויכול לעבוד איתו כרגיל, מה שנקרא.
אבל בואו נחזור למצגת במקום שאני אחכה כאן להפעלה שלו. אז למעשה באים ואומרים לקהל הרחב, תשמעו, אתם יכולים לבנות סביב זה עסקים, אתם יכולים לייצר תוכנות מסוימות ייחודיות כאלה ואחרות. מי שרוצה, אגב, אני אשמח לדבר על זה גם לעומק יותר בהמשך. וכתוצאה מזה, אגב, הוא מה שנכנס להגדרה אצלי, פרויקט מכונן, כי סביבו אפשר לבנות הרבה פעילויות. חלקן אופן סורסיות, חלקן מן הסתם יהיו עסקיות אופן סורסיות, חלקן יהיו עסקיות מבוססות שירותים וכיוצא באלה. אני לקחתי כדוגמה שני דברים, אחד זה הטנגו GPS, שזה אפליקציה שמתעסקת עם נושא של GPS ומפות וכולי, עובדת עם אופן סטריט מאפס, שבסך הכל נבנתה ונכנסה היום אגב לכל חמשת ההפצות השונות. מצד שני אני לקחתי כדוגמה את מה שקורה באוקספורד. באוקספורד החליטו שבמחלקה לארכיאולוגיה שם, שמציידים את כל הארכיאולוגים במכשיר הזה, מקסטמים אותו, זאת אומרת בונים להם, הנה ליאור מגיע עם הפתק שלו, כמה? 5. אוקיי. לי לסתום את הפה זה קשה, אני ממש יכול לנסות. בואו תראו, אני באמת אדבר עוד יותר מהר. באוקספורד מה שהחליטו זה שהארכיאולוגים ייקחו אותו, ייצאו איתו לשטח, יכניסו נתונים מתוך החפירות למכשיר, וכשהם מגיעים למשרד בעצם הנתונים נפרקים לתוך המערכת שלהם. מה שאומר שלמעשה כל סביבה דאטה ווירהאוס בסביבה העסקית יכולה לעבוד אותו דבר. אם יש לי היום מערך של שליחים או מערך של מפיצים או מערך של נהגי משאיות חלב, אני יכול לתת להם להזין נתונים כשהם נמצאים בחוץ, וכשהם מגיעים למשרד כל הנתונים נפרקים לתוך המערכת המשרדית. אפשר להתחבר את זה למערכות אסטריקס, כתבתי voice over IP אבל זה בפירוש התכוונתי לאסטריקס. אפשר לעשות מצבים שבהם יהיה לי מערכת אחת לשימוש יומיומי בבית, וכשאני מגיע לעבודה אני פשוט אעשה דואל בוט, הטלפון שלי אגב עובד עם דואל בוט, ואז אני יכול בדואליות הזאת להכניס באחד מהמערכות הפעלה אפליקציות שיהיו לטובת סביבת העבודה בחברה, שיוכלו לפעול בתנאי רשת מסוימת, מצד שני בבית יכול להיות שאני אהיה מערכת אחרת. ישימות מאוד מאוד גבוהה של אבטחה, וזה נוצר כתוצאה מהפתיחות. הדברים הם שונים מהותית מהעולם המסורתי של הסלולר וכל מה שקורה עם העניין הזה. אפשר לחבר אותו לאייס, כזה דברים שאני עשיתי ואנחנו עשינו למעשה, אחד העובדים שהתחבר לסטרימינג ושמע והציג סטרימינג, אני אישית התחברתי לאייס כזה. זאת אומרת, המוצר הזה כמוצר הוא לא פלאפון בהכרח, אלא הוא כמו מחשב קטן או הערכה של המחשב שלי שבעצם נמצא איתי. כמובן לשמור קבצים, להציג קבצים וכו'. אופן אופיס אני לא יכול להריץ עליו עדיין, אולי בעתיד, אבל בסך הכל אותו ייעוד שבזמנו יקנו לסמארטפונים בהחלט מתחיל להתיישם כאן. אני חושב אישית, אני חושב שהעולם של הסמארטפונים לא הצליח לעמוד בציפיות האלה. גם כיצרנים, כל אחד יצר לעצמו איזושהי תוכנת ממשוק או דברים כאלה ואחרים. כאן זה למעשה דברים שהם טבעיים במערכת ההפעלה. כמו שאתם רואים, אני ככה תוך כדי מריץ גם את השקפים, אז ל-0-0 דברים טובים בעיקרון להגיד על הפרויקט. לא כל המכשיר אגב הוא פתוח, ה-GSM היא מטבעה רשת קניינית סגורה, והשבבים של ה-GSM, המפרטים שלהם לא מפורסמים. עם זאת, כרגע השבב שקיים במכשיר עובד... עובד עם פרוטוקולי GSM תקניים, זאת אומרת כל עוד אני פונה אליהם בצורה תקנית אני כמובן יכול לעבוד איתו. מה שאנחנו רואים כרגע זה את ה-ASU, שה-ASU למעשה באפריל טרולטק שחררו את KD, את קיוטופיה לחלוטין, אז קיוטופיה כהפצה גם כן אפשר לשים אותה, אבל ממנה גזרו כל מיני רכיבים ובנו את ה... זה התחיל כאפריל סופטוור אפדייט, זה היום נקרא אוגוסט סופטוור אפדייט, אבל זה הדבר הזה, כשלמעשה המקור הוא שחור לחלוטין, זאת אומרת, ממש נראה כזה מאוד מאוד גותי, ואנשים לא אהבו את זה, אז מישהו בנה איזה טים אחר, ואני ככה הורדתי לטובת המשחק, אבל כמו שאתם רואים, יש כאן כמות מסוימת של אפליקציות, מפות של ישראל מעודכנות, חופשיות, להיזהר אם מישהו מעלה נתוני מפות, אנחנו פישלנו בעניין הזה. מה?
זה אופן סריט, בסופו של דבר עולה לאופן סריט. זה הטנגו GPS למעשה מקליט את, הקליט במקרה נסיעה בין השאר שלי לבית של עירה, וכשהנתונים עלו, הם עלו לא נקיים, לא אני העליתי אותם, אבל הם עלו לא, אחרי שהיה צריך להעביר להם איזשהו תהליך עיבוד, ולמעשה קצת שיבש מידע, ועל זה לא נותר לנו להתנצל. כמו שאתם רואים, יש אנשים בעולם באו והתחילו לשחק עם זה ולהכניס את זה לתוך חומרות אחרות, וחומרות אחרות יודעות לקבל את המערכת הפעלה וכולי. אגב, משהו שרציתי לעשות ושכחתי זה להראות שיש גרסה באמת, להריץ את הגרסה של Data Test. טוב, לא יודע אם יהיה לי זמן, זה עובד על QMU, רציתי שתראו שאפשר להפעיל גם את אני יכול לפתוח, תראה, אני לא, א', כן, אני יכול להריץ, להתחבר ב-SSH-X, ואז כל אפליקציה שאני מפעיל בעצם היא תרוץ לי על המסך. אני יכול לעבוד עם אמולטורים שיש, אחד מהם הוא ה-QMU, ואז להתקין אותו ממש על המחשב. אני אישית עושה שימוש ב-SSH בקומנד ליין וסוגר עניין. קצת על החומרה, ואני מדבר מהר, תסלחו לי, כי תכף ליאורק אני אעבור עם איזה פתק אחר. יש לי היום במכשיר הזה מעבד במהירות של 500 במקור, שהוא עובד במהירות של 400 בפועל היום. יש לי נאנד פלאש שעליו נמצאת מערכת הפעלה הראשית, עליה מותקנת גם הבוטלודר, ולמעשה כשאני נכנס לתהליך של צריבה אני בעצם נכנס לבוטלודר ואז מפעיל את הצריבה. מכיוון שאנשים בין השאר כמוני יכולים גם לדפוק את הבוטלודר הזה, אז למעשה שמו בוטלודר משני שנמצא על זיכרון נור, שאם דפקתי את הבוטלודר, את הננד עצמו, אז אני יכול לעלות עם הנור ולעשות תיקון. זו איזושהי אופציה מאוד נחמדה. יש לי GPS בפני, ויש לי חיישן תנועה, ומיקרו SD שתומך בגדלים של כל גודל שהוא. אני יודע שב-16 ג'יגה יש לאנשים קצת בעיה. מסך מגע כמובן, יש לו בלוטוף, יש לו וויפי, יש לו מיני USB ל-USB על מנת להתחבר. יש לו בעיקרון למכשיר יש שני כפתורים עליו, כפתור ההפעלה וכפתור ה-AUX, שהוא מכניס אותי בעצם לבוטלודר. מה עם דור 3? דור 3 המכשיר לו הוא דור 2.75 כרגע. לי אישית זה לא מפריע, בסך הכל דור 3 זה קבצי מהירות העבורה. אני אישית מעדיף להנמיך את השימוש שלי ברשת הסולולר ולא להגביר את זה. הנה ליאור עובר. ואני אישית מעדיף להפעיל כמה שיותר דברים דרך הרשת ויירלס שלו ולאו דווקא דרך רשת הסלולר. זאת אומרת, ככל שאני אישית אצליח להתנתק מרשת הסלולר, יעשה לי טוב גם לכיס וגם לקשר שלי אליהם. הם מבחינתי איזשהו רע הכרחי. כאן אנחנו רואים קצת הבדלים בין הפלטפורמות חומרה השונות. למעשה בערך באפריל החליטו לשנות את כל הסביבת עבודה, ולמעשה בנו פריימורק, או התחילו לבנות פריימורק חדש כדי שיריץ עליו יישומי HDK, קיוטופיה, Nightmatics 11 וכיוצא באלה. זה נמצא, זאת אומרת, זה גם כן ייצר מערכת הפעלה. הנה, ככה זה נראה. זאת המערכת הפעלה. היא קצת פחות נוטה לכיוון של Stylus Friendly ויותר לכיוון של Finger Friendly, אבל כמו שאתם רואים, חלק מהמקשים לא זמינים עדיין. זה גם קורה. הכי מצחיק זה שבשיחות כל מיני דברים מוזרים גם כן עשויים לקרוא. קומפיז עדיין אין. אבל האמת שאנשים לפעמים מדברים איתי וחושבים שאני נמצא בארצות הברית, או חושבים שאני נמצא בכל מיני מקומות כתוצאה ממשחקים, גם אישית שלי וגם כתוצאה ממשחקים שנוצרים סביב ההפצות האלה, ואז לפעמים יש שינויים באיכויות השמע. זאת אומרת, אני אישית מפרמט את המכשיר בערך 3 פעמים ביום. למה? כי יש לי 5 הפצות שאני צריך לבדוק עם עשרות אפליקציות, זו הסיבה. אלה ההפצות שקיימות למכשיר היום. ה-Open Mopo 2007-2 שהיא הסטנדרטית, יש את ההפצה שמבוססת על הפרימורק החדש, יש את ה-ASU, יש Stable Hybrid שאני אישית עוד לא ניסיתי אותה, אבל היא לכאורה אמורה להיות איזושהי הרכבה של כמה קווים, יש את הקיוטופיה, ולאחרונה דביאן, שתכף נראה גם, אגב, הנה, זה פשוט ההשפעה שיש, אגב, מההפצות השונות אחת על השנייה. מה הוליד את מה, מה יצר את מה, די נחמד. דביאן נמצא כאן, כי הוא נכנס לאחרונה.
אנחנו נסתכל גם בטבלאות, עוד לא ברור לגמרי, הנה דבי אני מצד ימין, לא ברור לגמרי מה נתמך בו, הוויפי עובד, זה יפה, אבל לגבי כל השאר זה לא ברור. אבל יש מה לעשות, וגם הקצב שינויים הוא מאוד מאוד מטורף. זאת אומרת, אני רגיל לכמות שינויים גדולה, כי אני חי בעולם האופן סורס כבר הרבה זמן, אני לא יכול לחיות עם שינויים שלא קורים ממש כל הזמן, אבל גם כאן זה כבר, זה קצב באמת, קצב יפה, מה שנקרא. מצליחים לאתגר את השינה שלי בלילה, הקצבים האלה של השחרורי... בעיקרון כן, אבל מכיוון ב-SSH אתה יכול לגבות. הנתונים אגב נמצאים אצלי בתוך הלפטופ ואני כל פעם שופך אותם מחדש כי אני לא רוצה באמת לשבור את הראש עם הנושא הזה יותר מדי. כל סביבה כזאת בפירוש, כל אירוע כזה של צריבה מחדש, למעשה אני מתקין מחדש הכל ומקבל מערכת שהיא... אפשר. אני אצלי עשיתי את זה, לקחתי את הכרטיס ובמקום לשים עליו שמירה של משהו, את הכרטיס מיקרו-SD, שמתי עליו למעשה מערכת הפעלה נוספת. זאת אומרת, יש לי דואל בוט בגלל זה. מה שיש לי בדואל בוט, כל דיין לא משנה, כמובן ב-SD קארד הזה זה נשמר. אז אתם רואים שלפחות ההפצות המרכזיות תומכות בטלפוניה ו-SMS וכיוצא באלה, יש עוד מה לעשות. זאת אומרת, זה גם אולי חלק מהעניין פה שיש מה לעשות. רק שיתוף אבל של הפורמט של נגיד ספר הטלפונים, דברים כאלה? לא בהכרח, לא בהכרח, כי אחד הגיע מהכיוון של GDK והשני הגיע מהכיוון של קיוטופיה. זה לא בהכרח אותם קבצים, כן, אבל אפשר לייצא אותם לאיזשהו פורמט פתוח מוכר אחר ולייבא אותם. אין איזה מאמץ ל-SQLite או משהו כזה? פורמט אחד שכל ההפצות יוכלו להשתמש למי שעושה... אז זה למעשה ה-FSO, הפריימוורק החדש, הוא למעשה עושה מאמץ, בוא נעשה סדר מלכתחילה, לא נפתור נקודתית, כי... בדיוק, בדיוק, כי עד היום באמת רצו לפתור נקודתית, עכשיו באים ואומרים בואו נעשה טיפול שורש, וזה הדבר הזה. רק כדי שנדבר על זמינות של אפליקציות, אני רצתי כאן את ה-OPKG, זה מקביל לאפט או לים למי שמכיר. ב-ASU יצא שיש לי 4,000 ומשהו חבילות תוכנה, ב-2007-2002 זה 6,000 חבילות תוכנה כמו שאתם רואים. זה לא אומר 6,000 או 4,000 תוכנות, כי יש תוכנות שמקומפלות כמה פעמים, פעם אחת במצב של דיבאג מוד ופעם אחת בצורה סטנדרטית, אבל בעיקרון יש, לא חסר אפליקציות. יש עוד הרבה מה לעשות בממשק המשתמש וברמות העיליות יותר, אבל מתבצעת כאן עבודה של באמת הרבה אנשים. סטטוס בישראל, יש למכשיר, עשו למכשיר הסמכות של FCC בארצות הברית, C באירופה, ועוד הסמכה של טיואן, שאני לא זוכר את השם שלה כרגע בעל פה, מכיוון שהמשרד, החברה נמצאת בטיואן. בארץ הדרישה היא כל עוד מדובר על מכשיר, אם לא היה מכשיר GSM, ה-FCC או ה-C היו מספיקים, מכיוון שזה GSM, בארץ דורשים את ה-GCF, ולמעשה החברה אומרת אני לא רוצה להוציא, היא עשתה את כל הבדיקות, יש את כל הבדיקות כמובן, רק אין את הסרטיפיקציה כי היא לא שילמה את הכסף, מדובר על עשרות אלפי דולרים, בכלל העולם הזה נועל את עצמו דרך נושא של סרטיפיקציות ותשלומים אדירים שמשולמים. אפשר להביא את המכשיר לטובת פיתוח או ביבוא אישי, ושחר עלה לבמה, אבל הוא בא בלי עלה, אז... אני אישית עובד עם פרטנר, אני לא אגיד שאני מרוצה מהם, אני לא מרוצה משום מפעיל סלולרי, גם בגלל שיטות ההתנהלות שלהם, אבל הם רע הכרחי מבחינתי. אז זהו, אני בטוח שאגב הנושא הזה עצמו יכלתי לדבר עליו כאן 8 שעות ולרדת כאן לעשות drill down כאילו לתוך הסורסים, אבל לא נתנו לי את הבמה, ואני חושב שבמות אחרות יהיו מספקות, שחר מתקרב בצעדים העיני. ומה שנקרא, למי שמסתכל על הגשש, זה אדון חלפון בצורת שופל הגיע לפנות אותי.